אני אבישי בן אהרון, אני רכז תנועת החלוץ, שזה כל החבר'ה המאוד צעירים ונעים פה שאתם רואים מאחורה. תנועה שהיא שיתוף פעולה של הרבה מכינות קדם צבאיות, ובמובנים רבים... קשור לבן אהרון? קשור. כן, נכדו של יצחק בן אהרון והבן של יריב. מה לעשות, אבל אני יותר נחמד. שניהם נכבדים מאוד. אני רוצה להגיד משהו. דבר ראשון, אני ממש מודה לאפי. הלוואי, ובכל פורום שאנחנו יושבים בו ומרגישים נורא צודקים ונורא מסכנים, יביאו את אפי שייתן לנו כמה מכות, כי אנחנו, כאילו, אני חושב שאנחנו מתביישים. כאילו, אנשים מתביישים. אני שמאל ציוני סוציאליסטי. אני שמאל ציוני, אני לא מתבייש בזה. ותנועת העבודה, שגם אפי הוא בן שלה, היא הדבר שבנה את המקום הזה. את הזכות שלנו בכלל להתווכח פה, אם אנחנו צודקים או לא צודקים, יש תנועה שבנתה את המפעל ההיסטורי הזה. יש לו כמה ענפים, וזה בסדר, בין הענפים האלה יכול להיות ויכוח, אבל קודם כל אנחנו צריכים לא להתבייש במי שאנחנו. להגיד היום אני שמאל, אתה מחפש איפה ללכת. אתה שכחת על מה זה יהודי, אתה. אני לא שכחתי מה זה יהודי. כמה אמר עליך ראש הממשלה? אני חושב שהסיטואציה הזאת, שבה שני הזרמים האידיאולוגיים הכי חשובים בציונות, שזה הציונות הדתית, ותנועת העבודה, הציונות הסוציאליסטית, האיזון ביניהם מופר בשנים האחרונות. הרבה שנים תנועת העבודה שמאופיינת ברליגיוזיות אמיתית, אמונית, משהו פנימי, שהחזון שלו הוא לא רק כאן ועכשיו, הדבר הזה שיגאל אלון תמיד בז לו, אנשים שרצים להשיג את מה שכאן, מיד, לא, 30 שנה, 100 שנה, 10 דורות קדימה. הדבר הזה הוא דבר שאנחנו הפכנו לאנשים שמפחדים לחלום אותו בכלל. מסתכלים מטר קדימה, איך זה מסתדר לי, אני עושה לביתי, הוא עושה לביתו, כולנו עושים לבתינו, ואין לנו חברה ואין לנו מדינה. הדבר הזה הוא דבר שאני חושב שאנחנו צריכים לעשות חשבון נפש. מה קרה? עובד. חשבון נפש אמיתי בתוכו. אני לא, יש לי תשובה, התשובה הזאת נקראת התורה החלוצית, היא פרק חשוב ונכבד בתוך ההתחדשות היהודית, בתוך השלב הזה שבו תורת ישראל החזיקה אותנו בגולה כבולים איזה 2000 שנה, אבל היה דור שידע לפרוץ את זה. ואני חושב שאחת הטעויות שלנו זה ששכחנו, גם הטעות של הדור ההוא, הדור החלוצי שעשה את המהפכה הזאת בעולם היהודי, היא שהוא חלק מרצף. זה לא התחיל ב-1904 בעלייה השנייה, וזה לא נגמר ב-2014. יש רצף. וצריך להבין שאנחנו נמצאים בתוך התפתחות, ויש איזונים בעם היהודי. וכמו שאני שמח שאפי נמצא, אני מ"פ בשוויון, השתחררתי בסך הכל לפני שנה וקצת. אני חייב להגיד שהעוצמות שהציונות הדתית יודעת להביא היום, אני מקנא בהם. אפי, הצלחתם, כל הכבוד. אנחנו כאילו צריכים לראות, בכנס כזה צריכים להיות לא 100 אנשים, צריכים להיות 1,500 אנשים. והשמאל הציוני, שהוא תפארת היצירה הציונית במובנים רבים, של שילוב בין הומניזם ליהדות, למדינה וריבונות, כל הדברים האלה התפלג, התפזר עם השנים. אפילו ברל כצנלסון כבר לא מסוגל לאחד את כל הדעות הכחולות שישבו פה. מי יצליח? כל אחד צודק נורא וקטן נורא. הדבר הזה כואב לי. לא תהיה תקנה לחברה הזאת אם לא יהיו באיזונים. ועם השמאל הציוני שאני חלק ממנו, בשר מבשרו, בשביל זה אני קם בבוקר, זה מה שמעניין אותי, אם הוא לא ידע להתאחד ולתת קונטרה למה שקורה בציונות הדתית, שיש בה תופעות מדהימות ומצוינות, אבל יש שם גם הרבה עשבים שוטים קוראים להם בתקשורת. זה יותר מעשבים שוטים. יש שם באמת תפיסות שבמובנים מסוימים הן לא דמוקרטיות, והן לא הומניסטיות, והן שמות הבדלים בין בני אדם, לפעמים זה במוצהר, ולפעמים זה מתחת לפני השטח, אבל זה קיים וזה מחלחל, ולציבור החילוני, הציבור הכללי, ששכח שהוא ציבור בכלל, כאילו מי פה ציבור? מפלגת העבודה יכולה לארגן הפגנה של 100,000 איש? לא נראה לי. אנחנו לא ציבור.
אין לנו תודעה ציבורית, מתי אנחנו חושבים את האינטרס שלנו בכלל ביחד. ובמילה האחרונה, אני רוצה להגיד מילה על חינוך. אני חושב שחלק מחשבון הנפש שלנו, וחלק מהדבר שאני באמת לא מתבייש להגיד, אני מקנא בו בציונות הדתית, זה שהם משקיעים את מיטב הכוחות. כשאנחנו הפרטנו את המדינה, והיינו היינו חלק משמעותי בזה, אז הם דאגו שכל השומן ילך לחינוך של הציונות הדתית, והם בונים דור מקסים, דור מחויב, דור גדול, שהם מקים היום מפעלים ומוביל דרך, ואין לנו כאילו ברירה, אם אנחנו רוצים שאנחנו, שכמותנו, ושהדרך הנפלאה שאנחנו חלק ממנה, תמשיך להיות בעולם הזה, אנחנו צריכים לבנות דור שיש לו תודעה, לדבר פוליטיקה, לדבר חינוך, לדבר חלוציות, לדבר ציונות סוציאליסטית, ולא להתבייש במי שאנחנו. אני מדבר באופן אישי, הגשת אותי ואני בטוח שהמון מהנוכחים כאן גם אהבו. בדיוק. אל תעזוב אותנו.